שלו והמלכה וציפים לא מפסיקות לדבר והם מצאו את השולט ו... חוץ מזה, מה זה כאן? בית ספר מועדון סנוקר, אני... אוי, אולי, תסתמי כבר את הפי שלך! פיקה! הלו! מה הכפרה? אני לא בא לצמד קריית אתה! טוב כפרה עיניים! ציפה, תחבר לי עד את המכשיר הזה! אני אקרים לך אותו עד סוף השנה! אתם רואים לי על העצבים, אני הולכת... Are you talking to me? צ'יקו שף, מה העניינים פה בכלל? שיהיה דיו בשקט. מלכה, איזה צריך את הפסיסי של המורה להתעמלות? ממש הורס. והילדה הבלונדית עם החזה הענק. חושבת את כמו פמלה סנדרסון. והילדה חדשה מאירלנד. צ'אבי מאירלנד. טוב, אני אלך לשירותים, להביא למישהו משהו? תביא לי קקי. אוקיי, קקי. אבל טוב. טוב, אין בעיות. השמן הלך, אפשר להיות שמחים. קדימה. כל החבר'ה, אתם לא מאמינים מה קרה. מה קרה? המורה נעלה אותנו בכיתה. וואו! טאדה דאדם! יאללה, בלגן! אז נשאר פה, יש טלוויזיה! יש טלוויזיה! יש טלוויזיה! נשאר נראה טלוויזיה! המפגר התעורר! אתם מפגרים, לא בסדר. יש לך פתיחה! מה כמה מה שבא? גדע גדול! מה זה גדול? אולי תשימו כבר משהו בטלוויזיה אם יש לנו שלט? כן, שימו בברלי אירס! איזה בברלי אירס ברע שלכם! שימו MTV! יש בחורות יפות, קוסיות! איך, קוסיות וכולם בהיריון מתקדם! איך! Everybody get up, it's time to slam now. We got a real jam going down. Welcome to the Space Jam. Here's your chance, do your dance at the Space Jam. Alright! קיבלנו קרפדות ועוד בלי פן. קרפדות בלי פן, עדיף לראות דרגשטיין. וואלה, שימו דרדסים. יש דרדסים. כן, שים דרדסים. בוא נשים דרדסים. זה נורא חינוכי, בוא נשים דרדסים. רושם,
אבל זוזלן יש שומן, אז הוא דחף, מכול הים. אז בואי נאחרי ותראה לי איפה הם. אני רוצה לדעת קונדסון, לאן אתה הולך? איך אתה עושה דבר כזה?
אלו חוקי בית הספר, מה זה חופשי, מי המציא את זה בכלל? אלו מן עבדות אלו. אבל דור גשפר, היה אלוח, אולי שיהיה גלורי בזה בטעות ואני לא ראיתי? דור גשפר, אולי יפתוח? אוף, אני שונא קונדסון, אני שונא הברזות, אני שונא חופשי, אני שונא, אני שונא, אני שונא. אתה, כל היום אתה יושב פה ואוכל, חתיכת שמן, זה מה שאתה, אתה אוכל ובגלל זה אתה לא נכנס בדלת של הכיתה, בגלל זה אתה מפריש מנדריק. מה אתה רוצה לראות לי כבר חצי שעה, עכשיו אחת אני יכול ללמוד. ברכוח, מה הסיפור שלך ברכוח? מה אני אגיד לך גרשטר, אני ניפחתי סירים, אז שמתי את הדלת. אבל אתה מכיר את הזללן הרחב הזה, אי אפשר איתו. כן, צריך לישון טוב, הוא שם. די, דרדסים, מה קורה איתכם? גרגשטרן, ותר לנו, בבקשה, גרגשטרן, ותר לנו. טוב, דרדסים קטנים, כחולים ושפוטים שלי, תקשיבו היטב ופיתחו את האוזניים. אצלי בין כותלי בית הספר דבר כזה לא קורה שני. בפעם הבאה אתם תעופו מבית ספר ותשלחו למוסד לדרדסים עבריינים. אצלי אתם לא תגמרו 12 שנת לימוד. אוף, אני שונא 12 שנות לימוד. מיישה? איתך. מיישה, אני קצת לא מרגיש טוב. שמעתי שצריכים משתחררים. תראה, תלמיד יקר, אנחנו בבית הספר מנסים לעשות את הטוב ביותר, וזאת כדי שתרגיש נוח. במידה ואינך מרגיש טוב, עליך ללכת לאחות כדי שתקבע את מצבך. משם תפנה למורתך, שהיא תאשר את מה שכתבה האחות. אחר כך תגיע אל המרכזת, שהיא תאשר את מה שכתבה מורתך, ולבסוף תגיע אל המנהלת, שהיא תאשר את מה שכתבה המרכזת. מכיוון שזהו בית ספר, והנהל יכולות להיות עסוקות, תוכל לחזור אליי, אם עדיין תחשוב שאתה לא מרגיש טוב. אבל תמיד חשבתי שזה נעשה ישיר, אני מתקשר ומשתחרר. תראה, כאן זה בית ספר, זה לא ישיר הראשון. אין פה שליחים שיגיעו עד אליך ועשו את עבודתך. פה אתה לבד, מול כולם. ככה זה, בית ספר. בית ספר, תיכון. עולה יותר, נותן פחות. עולה יותר, נותן פחות. עשיתי קפה. עושה קפה. עזוב אותך, חלס, די. תעשה מה שאומרים לך, תעשה קפה גם. הוא חלס, אבל הרגע שתינו קפה. תעשה תה. טוב, עוד מעט. ערב טוב לכם, אדוני בושרתי, ערב טוב לכו... ערב טוב לכם. חבר'ה, אתם בוודאי מזהים אותי כמר בוטאי ומורה לתנך. שלום לך, אדון קאמל. מר סופרמן, השרת, הכל יכול. חבריה, אני צריך דחוף. 10 פטישים, 3 מסמרים, 101 כלבים דלמטים, 30 ספרי חסמבה. אני צריך שתארגנו לי כמו טכניקה, שתראה פה מהרבה. אמא שלך? וואלה, ואמא שלך? חבר'ה, אתם יודעים שאני אחראי על חג השבועות. תני לי קילו וחצי טון גבינת עיזים. שלום, אני צריך 3 שקיות זבל, בבקשה. אין שקיות זבל, נגמר. מה נגמר? נגמר, אמר לך. תחזור לכיתה שלך, פרחק. לך מפה. מה קרה, עבד? תקל לעבד. מה אתה רוצה? הוא מתלמד, אבל לומד 10. תקל, עבד גרבט. מצד שני, תגיד לי... אלה! תחייה, תפקש ממנו מה שאתה צריך. 10 פטישים, 3... נגמר, אתה לא מחר. הרגע גמרת שורה! נגמרת לא מחר, אמרתי לך. חבר'ה, אתם רוצים שאני מיד מעלה אתכם על פתק הפרעה? אני לא יכול. למה? תגמרו, תקנו. אתה מסוגרת! חבר'ה, צחקנו, נהננו, צחקנו, בכינו. גלינג. הלו. איך הוא ידע מראש? לומי! מי גילה לך את המספר פה? טוב, מה אתה צריך? לקטתי, דחו. יחיה, את עכשיו סגרתי את השרתייה. תשאיר מחר. דחו.
חודשיים. או איך טעיתי שלא ראיתי, שוב זייפתי ותכף התמסרתי. אני לא ידעתי מה קורה והתמסרתי, מה אישור הוא פיצרתי ותכף התמסרתי. כבוד השופט בבקשה אל תבאס, כלום אין עורך. יש להתחשב בחזייה של הגברת, יש לה ריח טוב וגם יופי של מגרת. זה שיעור היא גנבה ואם לא אני מתקנת. אני מתחרמנת. יש נסיבות מקילות לאישור מניה, את זה אני למדתי בבית ספר ברומניה. תביאו לי אישור לפני שאתבאס, פלומינורס. יש אישורים וסיבוקים, הכל סבבה, פיצוצים וסכינים, מכלול את בעיית מצב השופט, יש גדול ושוב קרבונס, פלומינורס. או, יס, פלומינורס. מה קרה? מה שם? וואי, כבר שמונה! שימו, שימו חדשות! מה חדשות? כן, יש בחדשות! מה יש בחדשות? נשים ונראה! בוא נראה חדשות! ערב טוב והרי החדשות. מורה ידוע לפיזיקה בקריית חיים, ככל הנראה, עזב את בית ספרנו וברח לקנדה. המורה נתפס שהוא מבריח את שני השרתים, עלי ונפתלי. וזה הרגע הגיע לשולחננו מבזק. נתפס מנהיג כת השטן, דודו רוצח החתולים. דודו רוצח החתולים נמצא ב... 12 בלילה, יום שלישי, 23/7/96, כאשר נכנסיו למטה וחתולה אותה הוא מחזיק עם הלשון בחוץ. רגע, איפה הוא זה? החתולה צעקה, היללה וקרא לעזרה. כתבנו עקבו אחריו. חבד את האור. وحيس حس وزلك وحيس تعال تعال دود انا على الله جل حس بوي بوي بوت فويا ماتي تا خيسي يلا هوب هوب بوي انا حس حس بوي دود عميله بمبون حس انا على الله جل حس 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 الو وش قدام فرات جدودو يلا عبصرش لحطوله بدره حلحام بساده يلا باي يلا حيس بوي وين ما تكشي بوي بوي نعم Thank you.
הדרמטית שהגיע זאת אלו שולחננו ברעש היום והתפרצויות הישר מחדר המורים בו יש מזגנים. התלמידים התנחלו בו ולא זזו עד עצם היום הזה, מכיוון הבטחות חוזרות ונשנות של ההנהלה, בשנה הבאה היו מזגנים ובשנה אחרי היו מזגנים, אך אי. כתבנו היו שם. היו. מבקשים על האש, שואלים יש מרק, הוא אומר יש מה שיש. אל תלבושות אחידות שהגיעו עכשיו, מבקשות פנקייק חם, כי קבענו כבר לים. קיץ, קיץ, בין קרניים, בין קרניים, שתו עוד מים, שתו עוד מים, אין גזוז, אין גדול. שימו שמן, שימו מים, שימו שמן, שימו מים, שימו כובע על הראש. ו-05 כל פלצן מופיע מול המורה עם הפלאפון, שרוב הפעמים הפלאפון אינו זמין. או כמו למשל תלמידים שהגיעו עם הפלאפון לפני שבכלל קיבלו את הקו. הלו, במשך כל השנה, ברגעים הקשים ביותר, בימים הארוכים ביותר ובמבחנים הקוראים ביותר, בחופשיים, בהברזות, בשיעורים, בכל רגע שהיינו צריכים אותך, את היית איתנו. אנו רוצים להודות לך מקרב לב על כל מה שנתת לנו. את, מרים, הקטע הזה מוקדש לך. שלום, הגעתם לפינת